תוך התרשמות שלי מהביקור, אני מזמין את כל תושבי מדינת ישראל שעוד לא היו בגוש לבוא עם משפחותיהם ליהנות ממה שכבר קיים, ובטח ממה שעוד יהיה לפנינו בשיתוף פעולה. אני למעשה מתכוון לקחת את המשפחה ולנצל את ההזמנה הפתוחה של ראש המועצה ולבוא לפה בהקדם. היום נעשה משהו בלתי נשכח שישיר זיכרון של שמחה מבורך. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. היום אגרש את העצב מעינייך, אעשה את היום למאושר בחייך. היום תשמעי מה שעוד לא שמעת, אחדש לך חידוש ואדליק לך מבט. היום תודות לך, אדוני ראש מועצה, לכל הצוות, לסיור הנפלא. אני אחזור לפה גם בתור תייר, עם המשפחה, עם ילדים, ונעשה הכל כדי להביא לפה גם תיירות נכנסת וגם תיירות פנים. אני רוצה להודות לשר שטרח ובא לבקר אותנו, להמשיך את השותפות 4 השנים וההשקעה של המשרד בגוש עציון. אנחנו רואים את הדברים עין בעין. כבוד השר מעריך את ההתיישבות ואת התיירות שעל גבה בכל המובנים, וכמו שאמרנו, השר זמן אותך לביקור אישי עם המשפחה. אתה תבוא ותיווכח שיחד נמשיך להעצים את התיירות בגוש עציון על בסיס ההיסטוריה והתושבים וההתיישבות. תודה רבה.